הייתי מהר, אתה יכול קריץ'. בקפיצה האחרונה עם הרגליים. אל תתחו בקפיצה האחרונה ככה, ולא נוחת על הרגליים, לא נהדה. לא, קפיצה האחרונה, שים ככה רגל אחת. ככה רגל שנייה. כן. אני עשיתי לו ככה. תקש. תראו! תראו! אהו, שנפה. תראה! מה? כביש? זה סתם שטיח. עבדת עליהם. אוי. עבדתי עליהם. אני אחרי גור. יולי, הוא כבר אמר שהוא אחרי גור, אז למה אתה עושה את זה? אז הוא יהיה לפניך עכשיו. יא, אופה. אחר קפיטה עם החושב. אפשר לקפוץ. יא, קפיטה עם הטושי. אה, אה, אה. שרוס קפיטה עם הטושי. קופצים, סקל. יאו. זה, בוא תראה, אתה ראית את האוהל למעלה? אני אראה. איפה קורה, איפה ישנים? רגע, לא.